הגעת פיינאפל. הוא רץ מרתון עם אננס על הראש. למה? ואיך זה לא נופל? אני סבא אננס, בן 70. עד גיל 53, משה היה מאוד חולה. הייתי במצב הכי גרוע. נרקומן, 130 קילו, סכרת, לחץ דם גבוה. ואז הוא התחיל לרוץ, והבריא לגמרי. הופ, הופ! רגע! אני רץ, אני לא צריך כלום. אני מאושר. אני כבר לא יכול יותר לאט, אבל במקום. והוא רץ דווקא עם אננס על הראש, כי הוא רוצה להתחבר לאנשים. כל מי שראה אותך מחייך. כל חיוך שלהם, זה עוד קילומטר ריצה שלי לכוח. זה כזה! תודה רבה. תגיד, איך זה לא נופל? איך אני רץ 40 קילומטר ביום, אותו סיבה. קשר עם אנשים, קשר עם הטבע. אם איזה מתנה, אני צריך לנצל אותה. ומשה באמת חי את החיים עד הסוף. עקבו לעוד סיפורים קצרים. על אנשים גדולים.